אני רוצה לספר לכם סיפור מדהים שקרה לי בשבוע שעבר. לא פחות ממדהים. החלפתי את האוטו שלי, וביום שני הגשתי בקשה לעיריית תל אביב לקבל תו חנייה חדש. ביום חמישי כבר חיכתה לי בתיבת דואר שלי מעטפה עם תו חנייה חדש ומכתב. במכתב הייתה רשימה של כל החניונים שאני יכולה לחנות בהם בחינם בלילה, וגם, בעיקר, רשימה של כל הדוחות שקיבלתי מרגע שהחלפתי את האוטו. יש לי נטייה להתעכב עם בקשות כאלה, וגם הודעה שכל הדוחות האלה בוטלו. לא היה בן אדם אחד שפגשתי השבוע ולא סיפרתי לו את הסיפור הזה. אבל אז הבוקר, לפני שבאתי לספר לכם אותו, תפסתי לעצמי רגע את הראש ואמרתי, ליאל, למה לעזאזל את כל כך מתלהבת? זה לא שככה כל דבר אמור להיות? תגידי, ליאל, למה אם עברת עבודה באמצע השנה והתחלת להרוויח פחות, את צריכה לעשות תאום מס בסוף השנה? למה תאגידי המים לא מודיעים לנו שהם חייבים לנו כסף ואנחנו צריכים לגלות את זה בעצמנו? למה הם לא מודיעים לך? זה השירות שאנחנו צריכים לקבל בכל דבר ועניין. זה לא קשור לכמה כסף יש לרשות שאתם גרים בה. כל המידע הזה נמצא בפניהם. הם פשוט צריכים להחליט שהם חושבים עלינו, איך להקל עלינו את החיים. החיים כאן כל כך קשים, בטח בתקופה האחרונה. למה לא להקל עלינו איפה שאפשר? חמישי חיובי שמח. ליאל קייזר ואתם על משחקי הכיס. שר האוצר הודיע אתמול שהוא פנה ליועץ המשפטי לממשלה בתלונה על הדלפות ותדרוכים מתועדים מקבינט הקורונה. בפועל התברר מהר מאוד שישראל כץ התכוון להודעה שהיועץ המשפטי שלו, שעליו הוא התלונן, שלח לדובר את המשרד ולא לגורם חיצוני, ושהשר כנראה נעלב כי השניים האלה כינו אותו בהתכתבות הורדוס. ולמה הם קראו לו ככה, אתם שואלים? כי ככה בדיוק שר האוצר קרא לעצמו בראיון לתקשורת לפני כמה שבועות. הבוקר, כשאחד המגיבים בפייסבוק שלו שאל אותו, אז מה נסגר בסוף? אתה יותר גדול מהורדוס או לא? שר האוצר ענה, בעניין הנמלים, כן. כשהמגיב הנועז הזה הציע לשר לא להיות שחצן, קץ התעקש וכתב, הורדוס לא הצליח להפוך את ישראל למרכז סחר בינלאומי, אני הצלחתי. אז כן הורדוס, לא הורדוס, אם להשאיל את הביטוי מאחד הקולגות החביבים עלינו, מבולבלים, גם אנחנו. הערב בתוכנית נהיה עם העדכונים האחרונים בענייני הקורונה. ראש הממשלה נתניהו הצהיר לפני שעה קלה שהחיסונים יהיו כאן כבר בעוד פחות מחודשיים. מיד נהיה עם כל העדכונים בהקשר לזה, וגם עם ההחלטות שעוד לא התקבלו בקבינט הקורונה. נדבר על מי שיהיו אולי המנצחות הגדולות של הקורונה הזאת, הרשויות המקומיות שמוכיחות את עצמן. מנכ"ל משרד הפנים מרדכי כהן יהיה איתנו לשיחה על הצוות שממליץ לתת לרשויות הרבה יותר סמכויות. וגם נהיה עם המלונאים שכבר לא מחכים לאישור לפתוח והעבירו את העסק שלהם הסבה ומתיחת פנים. אבל קודם, הנה חמישה דברים כלכליים שקרו היום ורצינו לוודא שלא פספסתם. שני אנשי עסקים מהעשירים בישראל נעצרו בחשד שהעלימו מיסים בסכום כולל של מאות מיליוני שקלים. השניים ששמותיהם נאסרו בינתיים לפרסום שוחררו בערבות של מאות אלפי שקלים. עורך דינם מסר כי יש להם אמון ברשויות אכיפת החוק ואין להם ספק שבתום החקירה תתברר האמת והנושא יסתיים בלא כלום. צעד נוסף בדרך ללגליזציה. צוות בין משרדים ממליץ על הסדרת שוק הקנאביס בישראל. המלצות הצוות כוללות היתר לצרוך את הסם ולסחור בו מגיל 21 ומעלה. ניתן יהיה לקנות אותו בחנויות שיהיו מיועדות לכך. הכמות שאפשר יהיה להחזיק מבלי שתחשב עבירה פלילית עוד לא נקבעה סופית. מסקנות הוועדה צריכות לעבור הליך חקיקה לפני שיכנסו לתוקף. שר המשפטים ניסנקור נתחייב לסיים את ההליך בכנסת בתוך 9 חודשים. נראה אם היא לא תתפזר עד אז. המגפה לא עצרה את הביקוש לדירות, היא אפילו מקפיצה אותו. מחירת הדירות החדשות זינקה ברבעון השלישי של השנה ב-19% ביחס לרבעון השני, וב-25% ביחס לרבעון המקביל ב-2019. כך עולה מנתונים שמפרסמת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. בחודשים יולי וספטמבר הסתכמה מחירת הדירות החדשות ב-10,140, לעומת 8,500 דירות ברבעון הקודם, ובערך 8,100 דירות ברבעון המקביל בשנה שעברה.
ואחרי הדיווחים על מחסור אפשרי במנות חיסון לשפעת, קופות החולים מודיעות, החל מהשבוע הבא יוכלו כל המבוטחות והמבוטחים לקבוע תור ולקבל חיסון. עד כה הקופות חיסנו רק את מי שנכללו בקבוצות סיכון, כמעט 1,300,000 בני אדם בסך הכל. זה בעיקר כדי למנוע עומסים במחלקות הפנימיות בבתי החולים שעמוסות ממילא. עכשיו נשאר רק לחסן 8 מיליון אנשים, פחות או יותר. היועץ המשפטי לממשלה ושר המשפטים הודיעו שהם מקפיאים את אכיפת עבירות הבנייה על בנייה קיימת למגורים ביישובים הערביים והדרוזיים ובנייה בת הסדרה ביישובים חקלאיים. ההקפאה של האכיפה מכוח חוק קמיניץ תהיה בתוקף עד סוף 2022. בתקופה הזאת לא יינתנו כנסות או יבוצעו הריסות, כל עוד מדובר במבנה קיים שמיועד למגורים ולא נמצא על קרקע מוגנת. אז קבינט הקורונה סוף סוף התכנס היום כדי לדון באפשרות של הטלת עוצר לילי. גם הפעם, כנראה לא תופתעו, הישיבה הסתיימה ללא הכרעות. אולי בגלל זה, בין היתר, ראש הממשלה מייצר איזושהי הסחת דעת. הנה דברים שהוא אומר לפני שעה קלה. ביקשתי היום שיציעו לי תוכנית מסודרת של הרחבת הערים האדומות בצורה כזאת שזה יאפשר לנו לפתוח את יתר המדינה. ואנחנו בודקים גם אפשרויות אחרות. נעשה את זה בצורה אחראית כדי לשמור על החיים והבריאות שלכם, אזרחי ישראל, וגם לאפשר כלכלה וחינוך. בדיוק בעניין הזה כתבתנו המדינית גילי כהן נמצאת איתנו. אז החלטות לא היו בקבינט הקורונה, אבל ראש הממשלה כן הציב לוח זמנים לקבלת חיסונים. כן, כך לפחות בדברים שהוא אמר אחרי ישיבת הקבינט. נתניהו אומר, אנחנו נתחיל לקבל חיסונים כמו כל המדינות החל מינואר, או לפחות נגדיר את זה כך. תחילה נתניהו בהודעה שהוא הוציא כתב שנתחיל לקבל את החיסונים כמו יתר המדינות בינואר, אחר כך כשהוא צייץ ברשתות החברתיות הוא כבר אמר שזה יהיה החל מינואר הקרוב. למה זה חשוב? ינואר זה תאריך די שאפתני, אני חייבת לומר ליאל, גם בגלל שעוד לא התחיל ייצוא, זאת אומרת פייזר כן מייצרת גם עכשיו, עוד לפני שיש אישור סופי לחיסון הזה, אבל עוד לא ראינו שפייזר מחלקת חיסונים לא לשום מדינה, גם לא לארצות הברית, לא למי שחתם כבר חוזה, לא למי שרכש כבר. וישראל, למרות כל הכוונות, עדיין לא חתמה באופן סופי וחלוט על ההסכם עם פייזר. ויותר מזה, גילי, את מדווחת שבעצם אין לנו עדיין את התשתית כדי להחסן ולהחזיק ולשנע את החיסונים האלה. ממש כך, זה עניין די מורכב. כלומר, גם אחרי שיחתמו חיסון, וגם אחרי שייצרו מספיק חיסונים במפעלים של פייזר בגרמניה או בכל מקום אחר, זה לא ממש פשוט להביא אותם הנה. זה אגב אחד מהנקודות שבמחלוקת בין פייזר לממשלת ישראל להבנתי. זה גם ממש לא פשוט איך יעבוד תהליך חלוקת החיסון פה, גם מי יקבל את החיסון קודם, גם איך בדיוק החיסונים יעברו למתחסנים. נתניהו היום הודיע בפתח ישיבת הקבינט שהוא מתכוון להקים ועדת שרים לסוגיה הזו. בדרך כלל כשוועדות שרים מתמנות יש מאין ולא גוף קבוע שמקדם סוגיה מסוימת, זה מעיד גם על ניהול לא כל כך מוצלח של הסוגיה הזו. גילי, הצעד הכי דרמטי אני חושבת שהיה על השולחן של הקבינט היום הוא אותו דיון בשאלה אם יהיה כאן או לא יהיה כאן עוצר לילי. החלטה אין, מה בכל זאת אנחנו שומעות משם על הצעדים הבאים? אז קודם כל נתניהו ממש בשעות האחרונות החליט שהוא עושה עוד דיון על זה, למרות שקבינט הקורונה הסתיים סביב השעה 4, ממש בדקות אלו מכונסים שרי הקבינט לדיון שאפשר להגדיר אותו דיון קבינט לא פורמלי, שעוסק בסוגיה הזאת. עוצר לילי, איך עושים אותו, האם זה אפקטיבי, האם אפשר מבחינה משפטית לחייב חלק מהיישובים למשל בעוצר לילי וחלק לא, איך בדיוק אפשר לאכוף את זה? כאשר אני חושבת שמה שמדהים פה, שלא רק שמשרד הבריאות לא שמענו אותו מצדד במהלך הזה, כביכול הם היו אמורים לתמוך בו בפה מלא, זה אמור להוריד את נתוני התחלואה, הם גם מביאים מעמדות די סקפטיות לגבי אפשרות היעילות של המהלך הזה, פשוט מכיוון שהמסעדות סגורות, בתי הקפה סגורים, מרבית אזורי הבילוי סגורים, אז לא ברור כל כך למי זה ישפיע, עבור מי זה ישפיע אותו עוצר לילי. נתניהו להבנתי רואה את זה כמשהו שאמור לצמצם את האירועים והחתונות במגזר הערבי. גילי כהן, כתבתנו מדינית, תודה רבה על העדכון הזה. את כמובן ממשיכה לעקוב אחרי הדיונים אצל ראש הממשלה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה.
נצא עכשיו להפסקה קצרה, אחריה נהיה עם העיר אלת שמנסה לחזור לחיים אחרי אישור חוק איים ירוקים שאמור סוף סוף להביא לפתיחה של בתי המלון בה. נהיה גם עם מחאת הסלולר של רצועת עזה. כן, רצועת עזה, נשמע איך העזתים מנסים לגרום לחברות שם להוזיל מחירים בדרך שרק הם יודעים. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. התחזית בחסות. את מכונת הכביסה, המייבש והמדיח מפעילים כשהם מלאים, מתייעלים וחוסכים בחשמל. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. חזית בחסות. בשימוש במזגן סוגרים פתחים, מנקים מסננים ומחבים כשיוצאים. התחסנות מפני דלקת ריאות היא משימה לאומית. בקשו מהרופא המטפל גם את החיסון שבביטוח המשלים. חבר'ה, תקשיבו שנייה. כן. הערב אחרי החדשות, יש זה וזה. יופי, אל תשכחו להגיד לחברים. אחרי חדשות, לא לפני חדשות, כן? חדשות זה עכשיו שעה וחצי לפחות. שכתבתי לך מחזה שקל לביים. אחת, שתיים, רגע, לא אמרתי שלוש. חזרות, סדרה חדשה, הערב, 9:45. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. לא, השיער שלך, ולתאר. זה טרזמה? טרזמה? טרזמה. טרזמה? טרזמה. הירד הבא של תל אביב, ירד תל אביב, קומפלקס חדש בנווה שרת. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך אין פאנץ', יש קראנץ', חדש נשנושי אוראו קראנצ'י. בהחלטה חשובה כמו משכנתה, המומחים של טפחות. לא השיער שלך, ולתאר. זה טרזמה? טרזמה? טרזמה. טרזמה? טרזמה. הלמנס, הופך טעים למדהים. סדרת הרטבים של הלמנס באריזה לחיצה. מישהו יעשה טעות. אולי הוא? אולי הילדה מימין? מישהו יעשה טעות וזה לא בשליטתך, אבל האם זאת תהיה טעות קטלנית? זה באחריותך. כל הפחתה של 10 קמ"ש מעלה פי 2 את הסיכוי שלהם לחיות. סעו לאט יותר, לא מתים מזה. תקשיבו, פלוגה של חיילים סורים ושני ביטיארים בדרך לפה. אנחנו הולכים למות. שעת נעילה, שני, 9:15. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. חזרנו, מליאת הכנסת אישרה אמש את חוק אי התיירות באילת ובים המלח. אז איך נראה היום הראשון שאחרי החקיקה, עד כמה תושבי אילת נלהבים אחרי שהם חוו כבר לא מעט אכזבות, ומי נשארו לא מרוצים מכל הסיפור הזה? הפרטים בכתבה. זה 26 בעד, נגד אין, וגם אין נמנעים. החוק התקבל בקריאה שלישית. באיחור מורט עצבים של שבוע, איחור שהשאיר אלפי עובדים עוד כמה ימים בחל"ת, הצעת חוק האיים הירוקים עברה אמש ותאפשר סוף סוף את פתיחת המלונות באילת ובים המלח. העיר אילת ממרקת ומצחצחת את עצמה לקראת קבלת האורחים לאילת. אנחנו מבחינתנו האורחים ומוכנים בצדדים הלוגיסטיים לכל מה שהתבקשנו, נדרשנו. בבתי המלון ברחבי העיר התחילו כבר בתחילת השבוע בהכנות לקראת האורחים הראשונים. הפתיחה עצמה תתאחר ותתאפשר ככל הנראה רק בשבוע הבא, אחרי שמערך הבדיקות המהירות בכניסה לאילת יתחיל לעבוד. אין לי ספק שהקהל הישראלי יצביע ברגליים, ומהר מאוד המלונות יהיו מלאים.
במסגרת החוק נקבע בין היתר שקבינט הקורונה יכריע האם לאפשר פתיחת פעילויות ואטרקציות תיירותיות סביב בתי המלון. בעלי המסעדות בעיר הדרומית טוענים, אם אילת הוכרזה אי ירוק, אין סיבה שלא נוכל גם אנחנו לפתוח. אירוע שכזה שבו מסעדות בבתי מלון יוכלו לעבוד, יוכלו לבצע את מה שהן עושות, והמסעדות שלנו יישארו סגורות, לא יכול לקרות. אירוע כזה יוביל אותנו לצערי הרב לפנות לבגץ ולבקש משם סעד. העיר תחזור לשגרה בעוד כמה ימים והם יידרשו לעבור בדיקות קורונה, אבל עבור אנשי הערבה שהעיר היא ספקית השירותים המרכזית שלהם, זה הולך להיות סיוט אחד גדול. תושבי באר אורב, תושבי חבל אילות ואילת גילו אתמול שבשם פתיחת המלונות הם נדרשים להציג בדיקות קורונה פעם ב-72 שעות אם הם סתם גרים באזור ופעם בשבוע אם הם עובדים באזור. השיבוש הלא הגיוני הזה בחיי היום יום, בדברים הבסיסיים, בללכת לקניות, לחוגים, לתדלק את האוטו, הוא לא הגיוני ולא מידתי. אז בעלי המלונות באילת ובים המלח נהנים עכשיו מקצת הקלה, אבל מה יהיה עם כל יתר ענף התיירות הישראלי? הפתיחה שלו עוד לא נראית באופק. אז בזמן שבעלי המלונות באילת ובים המלח מאווררים את החדרים ומותחים את המצעים, הקולגות שלהם ברחבי הארץ יכולים רק לחלום על פתיחה שלהם. ובינתיים, כדי לשרוד, הם חושבים איך להסתגל למצב החדש הזה, עם כמה פתרונות יצירתיים. אנחנו פונים עכשיו לאחד המסתגלים האלה, ליאון אביגד, בעלים של רשת מלונות בראון. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אז תספר לנו רגע קודם כל מה המצב שלכם. יש לכם מלונות בתל אביב, בירושלים, מסתגלים. אתם לא מדמיינים לפתוח. מה הסטטוס שלך, של העובדים שלך? רחוק מאוד מלפתוח, לצערנו, אבל מסתכלים בפרגון על הקולגות שלנו באילת ובים המלח, מאחלים להם המון בהצלחה, מאחלים לרגע שגם אנחנו כבר נוכל לפתוח, מקווים שגם אנחנו נוכל, שיתייחסו אלינו למלונות שמבחינה אפידמיולוגית הם הכי קלאסיים לבדיקה, איכון, בדיקת המידע, מייחלים שגם אנחנו כבר נוכל לפתוח. בינתיים מנסים להסתגל, יש לנו מלונות פייפים בתל אביב, בירושלים, שרק מחכים לארח, כל הצוותים שלנו רק מחכים לארח. אז בעצם הם עובדים ריקים כבר חודשים, נכון? חודשים רבים, הצלחנו קצת לפתוח בכמה חודשי קיץ, אבל עם ישראל מעדיף לבלות באילת, בטבריה, בים המלח, בצימרים, שוב. ומה קורה בזמן הזה עם העובדים שלך? יושבים בחלט, ורק מחכים לחזור ולארח. והפתרון החדש שמצאתם זה פשוט הסבה של הנכס, נכון? לאיזה כיוון אתם הולכים? מה שאנחנו עושים, אנחנו מנסים להמשיך ולארח, כמו שאנחנו אוהבים, אבל למצוא את הקהלים הספציפיים שיאפשרו לנו לארח לתקופות יותר ארוכות. כרגע אין תיירים, אני לא מניח שתיירים יגיעו בחודשים הקרובים, ולכן אנחנו מנסים בכל זאת לארח, וגילינו שיש צורך אדיר, גילינו שאנשים רוצים לא להתחייב, אנשים רוצים ככה בין עבודות, ורוצים פשוט לבוא או ליד הים, או ליד רוטשילד, או בירושלים, פשוט לבוא ולכמה חודשים להתארח אצלנו, המחיר מאוד אטרקטיבי, אתה לא צריך להעביר העברת בעלות וארנונה וערבויות וגז וחשמל, ואתה פשוט נכנס לדירה, מודיע לנו יום לפני, ויאללה נכנס. אתה בעצם הופך למלון דירות, כל... נכון? זה הכי פשוט שיש. אנחנו נורא מנסים שלא להפוך את זה לככה פתרון ציני, אלא באמת לחשוב על הצורך. גייסנו מנהלת קהילות שיודעת ככה לטפל בכל האנשים ובכל האורחים, עדיין מתייחסים אליהם בתור אורחים ולא בתור דיירים, עדיין מתחשבים בכל קריאה קטנה שהם רוצים, יוגה כל יום שבת בבוקר, מוזיקה טובה בכל מקום, רופטופים, עדיין מתייחסים לאותם אנשים בתור אורחים, ולנסות לפרגן ולענות לכל צורך שלהם. אבל כן, מדובר על שיות ארוכות, ומדובר על אנשים שזה פתרון הדיור שלהם לתקופות ארוכות. אז מי הקהל שלך? כי אנחנו שומעים על אנשים שבורחים מתל אביב כי הם לא עומדים בשכר דירה. אני לא מדמיינת שלגור במלון זה זול יותר מלשכור דירה בעיר. אז א', זה לא הרבה יותר יקר. אם אתה מחשב את כל שאר העלויות, זה לא הרבה יותר יקר. ובהתחלה זה ההיפסטרים ומסטודנטים ככה בין עבודות, ולאט לאט זה התפתח לעוד קהלים, לאנשים שקצת רוצים להתפנק, לאנשים שרוצים ליד הים, לאומנים שרוצים חוץ מהחדר שיהיה להם גם סטודיו. לעומת החודשים הראשונים שהיו באמת רק חבר'ה צעירים במרכז תל אביב, היום אנחנו מצליחים למתוח
ולמשוך הרבה הרבה יותר קהלים, ופתאום אנחנו רואים שיש צורך אמיתי שמגיע מהשטח. הרבה יותר אנשים באים ומבקשים את, את הפתרון הזה, ונורא נהנים. אז ליאון, לא ממש חודש... לקראת סיום, אנחנו חודשים. כל הזמן שומעים שקבינט הקורונה מתכנס, ורק חושב איך לעצור את ההקלות. אתה חושב על איזשהו שינוי קבוע במודל הכלכלי, לעשות משהו אחר לגמרי, כשהתיירות לא חזקה במיוחד? לא, לא, אנחנו מלונאים ואוהבים להריח. הפתרון הזה הוא פתרון שמבחינה כלכלית לא מגרד אפילו את הכדאיות הכלכלית מלמטה. זאת אומרת, זה אפילו לא מצליח לשלם את כל שכר הדירה של אותו מלון לחודש. אבל זה יותר טוב מכלום. לא נשב ונבכה ונחכה שהממשלה תעזור, כי זה כרגע לא קורה. אז אנחנו פשוט מנסים לעשות את כל מה שאפשר, ולטפל בכל הפרטים הקטנים, ממש מייחלים כבר להריח. לחזור להריח כמו שצריך. ליאון אביגד, אנחנו נצטרף לאיחולים שלך. תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. כל האנשים החיוביים סביבי מתעקשים כל הזמן לדבר על הקורונה כעל הזדמנות. מודה, אני פחות מתחברת. אבל הנה דבר אחד חשוב שהקורונה כן יכולה לתת לו פוש לכיוון הנכון. לחזק את הרשויות המקומיות מול השלטון המרכזי. דווקא בימים האלה של המשבר ראינו פתאום את הפוטנציאל האדיר שיש לשלטון המקומי כשהוא רוצה לעשות משהו. היישובים שקפצו ואמרו, אנחנו יכולים לדאוג לילדים שלכם לחמישה ימי לימודים בלי תוספת תקציב. או את אלה שהצליחו להוריד פתאום את רמות התחלואה בהם בתוך כמה רגעים ממש. אבל אל תתבלבלו, זה לא פשוט להיות רשות מקומית בישראל. יש כאן לא פחות מ-257 כאלה. ובהתחשב בזה שיש כאן טיפה יותר מ-9 מיליון בני אדם, זה אומר שרוב הרשויות קטנות מאוד וחלשות מאוד. מהצד השני, יש כאן את הממשלה שלנו. שלטון מרכזי גדול, חזק ומסורבל, שאחד הדברים שהוא הכי גרוע בהם זה לשחרר סמכויות לרשויות המקומיות. לפי ה-OECD, אנחנו המדינה הכי ריכוזית בארגון. ולא רק בסמכויות, התקציב של השלטון המקומי בישראל מגיע בקושי ל-5% מהתוצר. במדינות המפותחות האחרות הוא מגיע בערך ל-14% בממוצע. 95% מהמיסים המקומיים, למשל, הכסף שהולך לשלטון המקומי, הארנונה, נקבעים בכלל על ידי השלטון המרכזי. זה לעומת 8% בממוצע במדינות המפותחות. והפערים בין הרשויות עצמן הם גדולים, והם גדלים כאן בכ-5% בכל שנה. הפערים האלה קשורים ליתרון המשמעותי של גודל האוכלוסייה. הרשויות הגדולות מצליחות לקנות שירותים לתושבים שלהן יותר בזול. הן גם מצליחות לגבות יותר ארנונה מעסקים, שהיא גבוהה פי כמה מהארנונה הרגילה, ולהשקיע את הכסף הזה בתושבים. והרשויות הקטנות, יש כאלה שאין בהן אפילו מספיק תושבים כדי לקבל תקציב מהממשלה, כדי לתת שירותים מסוימים. אז מה אפשר לעשות? לפני שנתיים מונה צוות מיוחד במשרד הפנים בדיוק כדי לחשוב על העניין הזה. השבוע הוא סוף סוף הגיש לשר את ההמלצות שלו, והוא מציע ככה, להקים 15 רשויות אזוריות, סוג של שכבת ביניים שתעמוד בין הממשלה לבין הרשויות המקומיות, שתשפר את מאזן הכוחות לטובת השלטון המקומי, בעיקר בתחומים של חינוך, תחבורה ותשתיות, תחומים שבהם ההיכרות עם השטח היא קריטית כשנותנים את השירות. הרשות האזורית הזאת גם תנסה לצמצם פערים בין הרשויות החזקות לרשויות החלשות. אבל צריך להגיד, השר דרעי הודיע שהוא יאמץ את ההמלצות האלה, אבל כרגע הן בעיקר המלצות על נייר, ואנחנו יודעים שהארכיונים שלנו מלאים בהמלצות שכבר נקברו. כדי שמשהו באמת ישתנה, הממשלה צריכה לחוקק חוק שיעביר ממנה סמכויות לשלטון האזורי הזה, וזה כבר נשמע כמו משימה בלתי אפשרית. אז כדי להבין מה בדיוק אומרות ההמלצות של אותו צוות, איך והאם בכלל אפשר ליישם אותנו, מצטרף אלינו מי שעמד בראש הצוות, מרדכי כהן, מנכ"ל משרד הפנים. ערב טוב, מרדכי. ערב טוב, ליאל. אז מרדכי, אם אתה יכול קודם כל לספר לנו על קצה המזלג, מה ההמלצה המרכזית שלכם ביחס למבנה של השלטון המקומי? השלטון המקומי בישראל, על אף האחריות הכבדה שיש לו, ועל אף שהוא זה שמספק את השירותים ובא במגע עם האזרח, סובל מבעיה של חוסר סמכויות ושלטון מאוד ריכוזי. מה שאנחנו בצוות, עמדתי בראש הצוות יחד עם מומחים רבים, אנשי אקדמיה, בכירי ממשל לשעבר, הגענו למסקנה כדי להתגבר על הקושי המבני הזה של ממשלה ריכוזית וסמכויות מאוד דלות לשלטון המקומי, וראינו את זה בקורונה. אנחנו נדרשים לצעד מאוד אמיץ של העברת סמכויות מהממשלה לשלטון המקומי. זו ההמלצה הראשונה.
המלצה שנייה בכדי... אז כשאנחנו מדברים על העברת סמכויות, בואו נדבר פרקטית. איזה סמכויות אתם מציעים להעביר? צוות המטרה שלו, אחרי שהוא הצביע על הכיוונים, לעבור משרד-משרד ברגע שהממשלה, לא רק השר דרעי, ברגע שהממשלה תאמץ את החזון פורץ הדרך הזה, אנחנו נצטרך לעבור משרד-משרד ולבחון איזה מהסמכויות המשרד יסכים להעביר לשלטון המקומי. מדובר בסמכויות בתחום התכנון, גם בתחומי משרד הפנים, חינוך, רווחה, כמעט בכל תחום בחיים שלנו ישנן החלטות שאין סיבה שהם יתקבלו בשלטון המרכזי, והם חייבים להתקבל בשלטון המקומי שקרוב לאזרח וקרוב לצרכים האמיתיים. אבל זה רק... אתה מדבר באמת על זה שההמלצות הן בגדר המלצות, יישום שלהן יהיה כרוך מצד אחד בהחלשה של השלטון המרכזי, לקחת סמכויות מהממשלה, מצד שני בלקיחה של סמכויות מהרשויות המקומיות. אתה לא חושב שלא יהיה כאן שיתוף פעולה עם המתווה הזה? ראשית, אני לא מדבר על החלשה, אני מדבר על זה שאנחנו צריכים להידמות למדינות המתקדמות בעולם ולהפוך למדינה פחות ריכוזית, כי זה יהיה יותר יעיל ויותר נכון גם לממשלה שתעסוק בדברים הגדולים, מדיניות, בקרה, תקציב, חזון, חקיקה משמעותית, ואת הנושאים היומיומיים השוטפים תעביר למי שצריך לטפל בזה, וזה השלטון המקומי. בנוסף לזה, צריך לזכור שזה לא רק העברת סמכויות, הרשויות המקומיות באופן וולונטרי, לאור הקמת האשכולות שלנו שפרסנו בכל הארץ, מדובר על 11 אשכולות שמקיפים כ-52% מכלל הרשויות בישראל כבר מאוגדות בתאגיד אזורי שנקרא אשכול, והם מאצילות לו סמכויות באופן וולונטרי. ולמה זה קורה? כי כולם הבינו שאנחנו חייבים להסתכל על ההיבט המרחבי האזורי. לא ניתן שכל רשות בישראל, ודאי לא הרשויות הקטנות, יטפלו בכל רצף השירותים. צריך להתחיל לחשוב על הסביבה, אזורי תעשייה אזוריים, ממש ככה, שירותי חינוך אזוריים, תרבות אזוריים, שמירה על הסביבה באופן אזורי. מנכ"ל משרד הפנים, אתה לא חושב שיש כאן אולי איזשהו פתח לשחיתות? גם ככה הרשויות המקומיות הן כר פורה, ראינו שבוע שעבר את אור יהודה, היום המלצה להגיש כתב אישום נגד ראש עיריית חדרה. פתאום יש כאן עוד נושא משרה, עוד גופים, ראשית, עוד ג'ובים. לא, בדיוק הפוך. והמטרה היא ההפך, להוביל שקיפות ויעילות ותקציבים למקומות שאכן צריך אותם, לביטול מנגנונים מיותרים ובירוקרטיה מיותרת. דווקא שאלת קודם על ראשי הרשויות, וזאת באמת שאלה מצוינת, מדוע שראשי הרשויות יסכימו לוותר על חלק מהסמכויות שלהם ולהסתכל על המרחב, ולא כל אחד על האינטרס הצר שלו. כי המנהיגות בישראל, בניגוד לאיך שלפעמים צובעים את השלטון המקומי, ראשי הרשויות והשלטון המקומי על אלפי העובדים שלו, הם לא מושחתים. פה ושם יש תקלות כמו בכל מערכת אחרת, אבל צמחה מנהיגות מאוד איכותית בשלטון המקומי, שחושבת אכן על שיתופי פעולה ועל התבוננות אזורית. אני אתן לך דוגמה שתמחיש את הכל. הרי אנחנו חברה משוסעת, מקוטבת, כל קבוצה בחברה מתכנסת בעצמה, עוד ועוד חומות, עוד ועוד מחיצות. תחשבי על אזור שבו יופלו המחיצות האלה ויהיו שיתופי פעולה בין רשויות ערביות ולרשויות יהודיות, בין מועצות אזוריות לעיריות למועצות מקומיות, כולל מהלכים שלא ניתן לטפל בהם ברמה המקומית, כל רשות מקומית. זאת בשורה אדירה. התחלנו מהלך אחד, כפי שאמרתי, עם האשכולות. זאת בשורה אדירה לחברה הישראלית. אתה מדבר על זה שאתם יושבים כבר שנה, אי אפשר להתעלם מהשנה, מזה שהשנה הזאת היא שנת קורונה. עד כמה הקורונה השפיעה על ההמלצות שלכם? הקורונה בעצם נתנה רוח גבית אדירה מבלי שתכננו את זה. כולנו נוכחים לדעת בקורונה שלא ניתן, פשוט לא ניתן, לבצע פעולות רק על ידי הממשלה. התושב פוגש את הרשות המקומית, ושהרשות המקומית מסתערת על משימה, כולל הפחתת תחלואה, כולל קטיעת שרשראות הדבקה, זה פועל בצורה הרבה יותר יעילה והרבה יותר טובה. שאלה בקצרה לסיום, אתה יודע באיזה ממשלה אתה יושב, אתה מכיר את הסיטואציה, עד כמה אתה מאמין שיש סיכוי שזה באמת יקרה ומתי זה יקרה? אני גם התלבטתי בשאלה הזאת, אבל מכיוון שפגשנו את השר דרעי, והוא הטיל את כל כובד משקלו, והסיכום של הישיבה, לאחר שהצגנו לו את הדוח, האמירה שלו הייתה מאוד ברורה. אני לוקח את החזון ואני לוקח את הדוח הזה, אנחנו נעורר שיח ציבורי, ולצד השיח הציבורי הוא מתכוון להציג את זה לראש הממשלה, לראש הממשלה החלופי, לשר האוצר, ולהגיע עם הדוח הזה לממשלה. הוא נחוש להוביל את המהפכה בשלטון המקומי. מנכ"ל משרד הפנים, מרדכי כהן, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב. תודה לכם.
נשאר אצלנו באזור, אבל נציץ הפעם לשכנים. בשבועות האחרונים קמה מחאה די אגרסיבית ברצועת עזה נגד מחירי הסלולר. מחאה שהגיעה אפילו עד ניסיון לפגוע באחד מסניפי אחת החברות הפופולריות ברצועה. אנחנו רוצים לומר בעניין הזה שלום לנורית יוחנן, כתבת תחום הפלסטינים שלנו. נורית, כמה הפלסטינים משלמים? מה גורם להם לצאת לרחוב? אז באמת תכף נגיע לזה, ולכמה הם משלמים שהתשובה היא מן הסתם בגלל המחאות האלה הרבה, הרבה יותר מישראלים. אבל לפני זה אני רוצה באמת להתחיל ולדבר על המחאה החריגה הזו. מאומות, צעקות מול משרדים של חברת ג'וואל הפלסטינית, חברת הסלולר הוותיקה, הכי פופולרית בעזה, בשטחים. זה מגיע אפילו לניסיון לפגוע באחת מהחנויות הקטנות שלהם למכירת טלפונים סלולריים בג'בלה שבצפון הרצועה. ככה זה נראה השבוע, הנה. אנחנו באמת ראינו שם צעקות רימון, רימון שאולי נראה כמו רימון אשה נשלח שם, היו גם באמת ניסיונות להפגין מול משרדים וכולי, וכל זה למה, ובשביל זה אנחנו צריכים לראות את הנתונים. על הסלולר תושבים בעזה משלמים סכום די גבוה, בין 500 ל-600 שקלים בממוצע לחודש, כשאנחנו רואים שרבים רבים משתמשים בטלפון הסלולרי, וזה כמעט חצי מהמשכורת שלהם, המחיר הזה. עכשיו למה? למה הם משלמים כל כך הרבה כסף? התשובה היא פשוט בגלל התשתיות. אמנם היינו חושבים שיש חברת סלולר אחת, אבל לא, יש שתיים. יש את ג'וואל הפלסטינית שנגדר מחאה, יש את ווטניה שהיא חלק מתאגיד אורדו הקטרי, אבל זה לא קשור לכמה חברות יש, זה קשור לתשתיות, ובעזה הכלכלי הוא המדיני. כלומר, יש שם תשתיות של G2, תשתיות ישנות, כיוון שיש מניעות ביטחוניות לשדרג שם את התשתיות. אז נורית, ובכלל, זה נחשב שירות פרימיום, או שכמו רק המיליונרים מסתובבים עם טלפון סלולרי, או שזה בכל זאת מוצר לכל אחד? אז זה בדיוק העניין. זאת אומרת, לפי הנתונים שיש לנו וככה מידע שאנחנו רואים, הרבה מאוד פלסטינים משתמשים בטלפון הסלולרי, ובואו אני רוצה להראות לך מה אומרים האזרחים על המצב הזה, על המחירים הגבוהים, הנה. الناس في مستطره غير الحيطان وشركه جوال بتحط علينا بتشيلش عنا ناس كرهناها وتعبانه وللاسف الشديد ما فيش اي منافسه من شركه ثانيه אז לסיום נשאל אותך נורית, אנחנו רואים איזושהי תגובה של החברות, נראה שם איזה מהפכת סלולר כמו שהייתה אצלנו אולי? אז תראי, קשה לראות את זה, כיוון שבסופו של דבר אנחנו מדברים על תשתיות ישנות, וחשוב להגיד, זה לא מוצר מותרות, כמו ששאלת. אנחנו מדברים על משהו שצריך לעבודה, גם לבידור, זה הבידור הכי זול שיש, ולכן סביר להניח שכל עוד לא יהיה תזוזה מדינית, אנחנו נמשיך לראות את המצב הזה, תשתיות ישנות ומחירים גבוהים. נורית יוחנן, כתבת תחום הפלסטינים שלנו, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. עניין אחר לגמרי. מתחילת השנה נהרגו קרוב ל-60 רוכבי אופנוע וקטנועים בתאונות דרכים. אבל דווקא מי שהכי זקוקים לביטוח על כלי התחבורה שלהם, מוותרים עליו, בגלל המחיר שהוא גבוה בהרבה לא רק מביטוחי רכב רגילים, אלא גם מביטוחי אופנוע במדינות אחרות. איתי דודי שלנו ניסה להבין למה כל כך יקר לרכוש כאן ביטוח לאופנוע. הפרטים בכתבה. בכל העולם הוא הפך לאחד הפתרונות היעילים לבעיות רבות כל כך. הכלים הדו-גלגליים פותרים את הכל. לא חנייה, לא צפיפות בדרכים, לא זיהום אוויר. תראה את הפקקים, ולא רק בתקופת הקורונה, בתקופה שתהיה אחרי הקורונה. עוד 250,000 מכוניות יעלו כשכל הקורונה הזאת תיעלם, ואנחנו בכלל נהיה פה בתוך פקק אחד אדיר. והתחושה שרק אצלנו לא מעודדים שימוש בו. אין נושא שכואב יותר לרוכבי הדו-גלגלים אשר נושא הביטוח, אולי חוץ מהצלקות שיש להם מהתאונות שהביטוח לא בדיוק ממש פיצה עליהם. המון אין להם ביטוח, בגלל המחיר, וגם כשחותכים את המחיר בחצי, שיש לך את הביטוח עם השתתפות עצמית, גם אנשים לא עושים את זה, כי זה ממש יקר. יש לנו סך הכל כ-150,000 כלים על הכביש. 30,000 מהם לא מבטחים. פחד אלוהים. למה? בגלל הפרמיה. פרמיה מאוד גבוהה. מצביעים ברגליים, לא עושים ביטוח. וזה נורא. זה נורא. אודי דגן, סוכן הביטוח הגדול ביותר בישראל לנהגי רכב דו-גלגלי. נהג יחיד פרטי, נכון? הפרמיה הממוצעת שלו היא 4,000 שקלים לשנה. למסעית היא 3,000 שקלים לשנה, לרכב היא 1,200-1,300 שקל לשנה. לא הגיוני, נכון? אנחנו לא יכולים לקבל מצב במדינת ישראל שנוסעים בלי ביטוח, המדינה יודעת מזה, ומעלים עין. לא יכול להיות, הם מעלימים עין כי הם יודעים שהביטוח יקר.
על פי נתוני משרד האוצר, בישראל ממוצע המחיר לביטוח הוא כ-3,500 שקלים לאדם בין 30, ואילו בארצות הברית כ-1,700 שקלים, באנגליה 1,490 שקלים, ובספרד כמעט 800 שקלים. אז מה אפשר לעשות? לאודי יש שני פתרונות שכבר מחר לדבריו אפשר ליישם כדי להוזיל את הביטוח. הראשון זה שהאופנועיסטים יעברו לרכוש פוליסות ללא רכיב כאב וסבל, שבעצם כאב וסבל אי אפשר לקמת את זה באמת בנזק כספי. כל אחד יכול להגיד כואב לי, לא כואב לי. אנחנו בענף הביטוח אין לנו מושג איך לעקוף את זה. הפתרון השני, אם נעלה את הפרמיות בכמה עשרות שקלים בשנה לרכבים, זה ייתן פתרון. מתחילת השנה נהרגו 57 אופנועים בתאונות דרכים לעומת 46 רוכבים שנהרגו בתקופה המקבילה בשנה שעברה, עלייה של 24%. חלקם של האופנועים בישראל נמד בכ-4% ממצבת כלי הרכב, ואילו חלקם בהרוגים בשנת 2019 נעמד ב-18.5%, כמעט פי חמישה יותר מחלקם מהרכבים על הכביש. בהשוואה לנהגי רכב, הסיכון למוות או פציעה קשה בתאונת דרכים גבוה פי 16 בקרב רוכבי האופנועים. חברות הביטוח יכולות לעשות משהו? כן, ברור. יכולות, קודם כל, יש קורסי רכיבה מתקדמת, שהם, נכון, הם עולים קצת יקר, אבל הם מאוד מאוד עוזרים בניסיון, ובחול אני יודע שהקורסים האלה משפיעים על המחיר של הביטוח, מוזילים אותו. אם חברות הביטוח, אם המדינה, לא יסבסדו, אלא יממנו באופן מלא את מערכות הבטיחות המלאות, והיום יש מערכות משוכללות ומצוינות כאלה, אולי כמות התאונות לא תפחת, אבל הנזק מהתאונות ירד באופן דרמטי, העול הכלכלי על כל משתמשי הדרך ירד גם כן, ולא נסתבך עם פיצויים, תאונות ומקרי מוות מצערים. טופורובסקי עומד בראש ועדת המשנה לקידום הבטיחות בדרכים, כשהוא מתאר את האחריות של המדינה לנהגים, מבינים שנצטרך לחיות עם הגזרה המדממת הזאת עוד הרבה זמן. אתה בראש ועדה כזאת חשובה, ואתה יודע, ואתה לא מצליח להזיז כלום אם הם לא רוצים. אני מתוסכל, אנחנו יושבים בוועדה, כולם מסכימים. הרלב"ד אומר, אתה צודק, אין לי כסף. משרד הבריאות אומר, אתה צודק. משרד ביטחון פנים אומר, אתה צודק, אין לי כסף לניידות. משרד האוצר אומר, אתה צודק, שמשרד התחבורה יממן, ומשרד התחבורה אומר, אבל אתה לא מאשר לי, אין לי כסף לזה. ואז כולם מאשימים את כולם. אין מישהו שלוקח אחריות. כל עוד מחירי הביטוח גבוהים, הוצאת הרישיון קלה באופן שערורייתי, ואין עזרה של המדינה בציוד מגן וקורסים לנהיגה בטוחה, לא יהיה כאן שינוי. וזה אומר עוד חיים שיאבדו. עד כאן משחקי הכיס לערב. תודה רבה שבחרתם לצפות בנו. כל התוכניות שלנו מחכות לכם בדיגיטל של כאן, ביוטיוב, בפייסבוק, בטוויטר, באינסטגרם, איפה לא, אנחנו בכל מקום. ביום ראשון יהיה כאן שאול אמסטרדמסקי באותה שעה בדיוק. עד אז אתן מוזמנות ומוזמנים להישאר לחדשות הערב עם רומי נוימרק. ערב טוב, רומי.